לא יאומן. אנחנו צריכים לזכור שהמגילה מתחילה למעשה לפני המגילה. מה זאת אומרת? המגילה מתחילה כשעם ישראל מנסה להקים את הבית השני. כשקורש הוא היה מולך על 120 מדינות, אומר לעם ישראל, לכו תקימו בית מקדש. והם הולכים להקים בית מקדש, אבל הולכים קומץ, 42 אלף איש. וכשהם הולכים, הם באים אנשים הכי חלשים. וכשהם באים להקים את המקדש, אז הם בוכים, ואין להם כוח, וברפיון, ובחולשה, ממש, כמו בחטא המרגלים, היו חגבים. אני בעיניי כחגבים. כשקורש רואה ככה, אז הוא מוציא צו, הקפאה, אין בית מקדש. אין. עוצרים את בניית המקדש. כך מתחיל הסיפור. זה קורה 5 שנים לפני שמתחילה המגילה. מתואר בתחילת ספר עזרא, את התיאור הזה, תיאור של עייפות, חולשה. לא פלא, כשחשברוש עושה סעודה, אז הם במין רפיון כזה, נהנים מסעודתו של אותו רשע. מה זה אותו רשע? כנראה שהסעודה לא הייתה מופת של צניעות ושל קדושה ושל יראת שמיים. נהנים מהסעודה של אותו רשע. אחר כך בא המן, אנטישמי ידוע. הוא לא ביום אחד התהפך להיות אנטישמי, הוא לא היה אוהב ישראל שנהיה פתאום... היה אנטישמי. אבל משתחווים לו, אז גם אנחנו משתחווים לו. שוב הרפיון. משתחוות לאנטישמי? תגיד, מה? משתוק. מה אתה משתחווה לו? חכמינו אמרו שכאשר מרדכי לא היה משתחווה לאמן, באו האנשים, אמרו לו, מרדכי, מה אתה עושה? תשמע, אתה מרגיז אותו, אתה איבה אתה מעורר עלינו. זה לא פשוט. האמת שזה גם אחר כך היה. היו כאלה שגם אחרי המגילה התנסחו בלשון הזאת. וכשאסתר מולכת, וכבר המן בא ורואה אותם כאלה סמרטוטים, אז הוא אומר, טוב, יאללה, נמחק אותם. בא לאחשוורוש, אמר לו, 10,000 כיכר קדמון, לא צריך, אין צורך. כשאסתר מגיעה לו אחרי יומיים, שלושה, ואומרת לו, נמכרנו אני, והוא אומר לו, מי? מי מכר אתכם? מי? אתה מכר, מה זה מי מכר אתכם? אתה מכרת. אבל הם כל כך היו לו חשובים בעינם, שהוא שכח. אבל עשה לו חשובים, זה אסתר עצמה. אסתר בעצמה, כשאמר לה, מרדכי, לכי למלך, תבקשי, היא אומרת לו, 30 יום לא נקראתי לבוא אל המלך. אני לא יכולה לבוא אם הוא לא מזמין אותי. דחילק, את מלכה, מה זה הדבר הזה? איך את מתנהלת? את צריכה שהוא יזמין אותך? כשהמן יומיים אחרי זה רוצה לבקש מהמלך, לתלות את מרדכי על העץ, מתי הוא מגיע? באיזה שעה הוא מגיע? באמצע הלילה. מה הוא חשב שימצא את המלך? יושב. מה תכנן לבוא לעשות? לנער אותו, אדוני המלך, שמע, יש לי איזה רעיון טוב. מה? לטעות את מרדכי. בשביל אתה מהיר אותי? אבל היה לו מספיק אנרגיות, ואומץ, וגבורה, לבוא באמצע הלילה, לצפות שהמלך ישם ולהעיר אותו ולטעות את מרדכי על העץ. והיא, לבוא להגיד למלך באמצע היום, בוקר טוב, בעלי היקר, היא לא מסוגלת. כך מתחילה המגילה. ככה מתחילה. ואז קורה מהפך. והמהפך הזה הוא מהפך שהוא למעשה לב המגילה. והסיפור של המהפך הוא סיפור שכל אחד מאיתנו צריך לעבור אותו. והוא ותלבש אסתר מלכות. שכל אחד מבין שזה לא בגדי מלכות, שזה כבר היה לה 5 שנים קודם, שכתוב בישם כתר מלכות בראשה, והיה מלכת תחת ושתי. לא מדובר פה על בגדי מלכות, מדובר פה על תופעת נפש. שזה באמת דרוש עיון. איך עושים את זה?
איך אדם לובש מלכות? איך פתאום היא נכנסת ברוח מלוכה, רוח גבורה, רוח אחרת. איך זה קורה? איך דבר כזה קורה? אבל כשהיא לובשת מלכות, הכל מתהפך. הכל מתהפך ברגע. היא מעיזה להיכנס למלך אחשוורוש, אומרת לו, יבוא המלך והמן היום, אל המשתה אשר עשיתי לו. זה דיבור של שבחה או דיבור של מלכה? זה דיבור של מלכה. היום, אדוני, היום, לא מחר, לא שבוע הבא, אתה וראש הממשלה שלך. לא יודע מה קמת ביומן, זה לא משנה כל כך. לא יודע איזה מלך צריך להגיע אליך, זה לא משנה. לא יודע מה, מה יש לך לעשות עם 127 מדינות שלך, זה לא משנה. היום אתה מגיע. הוא אומר לה, בסדר. וכשהוא מגיע למשתה, הוא אומר לנו, גברת, מה כל כך בוער? מה הזעקת אותי? מה קרה? מה היא אומרת לו? תבוא מחר. מה הפירוש? אני המלכה. חכמנו אמרו שכשהיא אמרה לו יבוא המלך והמן היום, שרתה עליה שכינה. זה רמוז בראשי תיבות של י' כ' ו' יבוא המלך והמן היום. שכשאדם לובש מלוכה, שורה עליו שכינה. כששורה עליו שכינה הוא לא יכול להגיד לה לא. הוא לא מסוגל לפתוח את הפה, להגיד לה לא, הוא נכנע. כן, מה, מה שאמרת זה מה שיהיה. וזה מה שקורה. ולמחרת, כשהוא בא למשתה השני, הוא אומר לה, מי הוא זה הווי? זה הוא אשר מלא לי בוא לעשות כן. אז יש פירוש, אתם כולכם מכירות בטח אותו מילדות. שהיא אומרת לו, איש, צר ואויב, המן הרע הזה, על מי התכוונה להצביע? חכמנו אמרו, התכוונה להצביע לך אחשוורוש. בא מלאך, תרגי. הושיט לה את היד לכיוון המן. מה קרה להמן? המן הגיבור הזה שלא מפחד מהמלך, ורק יומיים, בלילה קודם הוא אמר לו, יביאו לבוש מלכות, סוס מלכות, קטע מלכות, תוביל אותי ברחוב העיר, ככה יעשה לאיש, נכון? כולו עוצמה, כולו גבורה, משנה למלך, 127 מדינות. הוא היה צריך לקום עליה ולטרוף אותה, לא? מה קורה לו? נבעת. והמן נבעת מלפני המלך מהמלכה, הוא הוף, הוא נופל. כשיש עוצמות, יש עוצמות, זה אחרת. וגם אחשוורוש אומר, קם בחמתו במשתה היין, לגינת הביתן. גם חרבונה שהיה חבר של המן, חכמנו אמרו, איך יודעים שהוא החבר של המן? מאיפה אתה עושה 50 המה? מה יש לך, איזה מד רוחק? היית שם, עזרת לו, פתאום אתה מתהפך. למה הוא מתהפך? הוא היה מלכה. אני חבר של המלכה, משתלם. אומר המלך, תלו עליו. זה מה שקורה כשאדם לובש מלכות. אבל זה לא סוף הדרך. כי אותם יהודים שלפני כן השתחוו לאמן, לפני כן ינו מסוד אחשוורוש, לפני כן היו מסוגלים להרים את המקדש, פתאום, וואו, כל אחד אריה. פתאום יש להם עוצמה, ניקלו יהודים, מקום שבו תראים, להשמיד, להרוג, לבית כל חלעם הצרים, ומדינה הצרים אותם. הם פתאום גיבורים, הם פתאום אריות, הם פתאום נלחמים, הם פתאום איש לא עמד לפניהם, ונפל פחדם על כל העמים. מה קרה? איך נפל פחדם על כל העמים? שבוע כאלה לא ספרו אתכם בכלל. פתאום נפל פחדם על כל העמים. זה מה שקורה, שלובשים מלכות. וזה מה שקרה לנו בדור האחרון. לפני 100 שנה מספר אותנו. אפילו לא היינו שמות, היינו מספרים על הזרוע, בצבע כחול. מי התייחס אלינו בכלל? הייתה רק בעיה יהודית. היינו בעיה, בעיה לעולם. פתאום התהפכנו להיות ברכה של העולם.
איך? לבשנו מלכות. התנערנו משעבוד מלכויות. פתאום אנחנו עם הכי עוצמתי, ועם חזק, ועם עם ברכה כלכלית, וחקלאית, וסייבר, וחד שלוש, ושרבית קסמים, וכל מיני דברים שלא היו לפני כן. פתאום, וואו! איך לובשים מלכות? זה מתחיל מאסתר, וזה מגיע לכל עם ישראל. איך עושים את זה? איזה תנועת נפש כל אחת פה צריכה לעשות בשביל לבוש מלכות? כי בסוף זה לא הסתיים באסתר, זה עבר לכולם. איזה תנועת נפש עם ישראל עשה בשנת תשח, ועבר ממצב של פרעות, איך לשרוד בפרעות, למצב שבו אנחנו כובשים את הארץ. איזה תנועת נפש. איזה תנועת נפש עשינו מהשואה. ש... מרגישים שיש ליחות. ביטחון. איך? איך עושים את זה? איך? אני רואה בן אדם... רפא ככה, אני צריך להפוך אותו לאריה. איך אני עושה? איפה, איזה כפתור אני לוחץ? להזכיר לו מי הוא. להזכיר לו מה שקיים בתוכו. להכיר לו הגודל שקיים בתוכו. לעורר את הרצון. איך מעוררים את הרצון? איזה טיפות רצון יש? למצוא את הנקודה הטובה. מה? לדעת שהקדוש ברוך הוא איתנו. מה? כי אין לך ברירה. אבל זה קרה לכולם, לא רק לה, היא התחילה. אבל זה נכון. שהמלכה היא ככה, אז כולם ככה, מוביל לה ככה. אחדות. מה? למצוא מטרה. אני חושב שהתשובה היא התמליל של כל מה שאתם אמרתם. אבל אני רוצה לומר לכם משהו חשוב. אנחנו לכאורה כבר אחרי, נכון? עברנו את השואה, היא לא נתפסת בעינינו. אנחנו לא מסוגלים להבין איך בטרבלינקה, 100 גרמנים, בסיוע של 300 אוקראינים ו-700 יהודים, השמידו 890 אלף יהודים. 100 גרמנים, 300 אוקראינים, 700 יהודים, הם תפעלו את המחנה, שבסופו של דבר השמיד 890 אלף יהודים, כמעט מיליון. אנחנו לא נתפס לנו, נכון? ברוך השם, שאנחנו במקום הזה, שאנחנו לא נתפס בכלל. אגב, אם אתה לוקח את היהודים מהם, וספר להם מה קורה פה היום, תראה לך, אתה עוזה, קח כדורים. לא נתפס. הפער הזה שהוא פחות מכמה, פחות מ-75 שנה. פער נפשי. לא נתפס בכלל. אבל בנות, אני לא רוצה לדבר על זה. כי זה על העבר. אז סחה, אני יושב על העבר, נתרפק. זה לא העניין. אני רוצה לדבר אתכם על הקדימה. הרי ברור שעם ישראל עוד צריך ללבוש מלכות. אם מתייחסים לאירועים שקרו רק עכשיו, השבוע, הפיגועים, מה שקורה עם עזה, מה שקורה עם החמאס, מה שקורה עם ערביי ישראל,
מה שקורה בבית המשפט העליון. הרבה דברים שהם לא אמורים ככה להתנהל. יותר מדי שאנחנו משלמים כסף למחבלים של, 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 החיזבאללה, של החמאס, 15 מיליון דולר כל חודש, שאנחנו מממנים את הרשות הפלסטינאית, שיתנו כסף לאסירים שלהם. אני לא בא לדבר כתב ביקורת, לא אגיד לכם תצביעו לזה או תצביעו לזה, זה לא השאלה. ממש לא. השאלה היא, מה אני צריך לעשות כדי שעם ישראל ילבוש מלוכה? מה אני? איך אני? להתחבר לקדוש ברוך הוא. ואיך זה בסוף נוחת למלוכה? אני רוצה לומר לכם שחכמנו אמרו שהיו כאלה צדיקים בעם ישראל שלא אהבו את מה שמרדכי עושה, שלא יחרה ולא ישתחווה. זאת אומרת, אדם יכול להיות גם צדיק וגם עבד. יכול להיות. יכול להיות אדם שומר מצוות, כי אסתר כתוב שבבית המלך הייתה אוכלת זירעונים, לא הייתה אוכלת טרף. שמרה מצוות, ולא למשה מלוכה. יש מצב כזה. קורה. זה שאתה שומר מצוות וכל קשה, זה לא בהכרח שאתה לובש מלכות. זה צריך להביא אותך ללבוש מלכות, אבל זה לא בהכרח. לבישת המלוכה היא תנועת נפש. אני לעצמי אמרתי, ואני לא בטוח שזה נכון, אבל יש בגמרא כתוב, ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה. בגמרא, מה זה ויאמר ויאמר? היא אמרת לו, חביבי, תקשיב טוב, סבא שלי היה שאול. עליו נאמר משכמו ומעלה גבוה מכל העם, אין טוב ממנו בכל ישראל. לא יודע אם היא אמרה לו את המילים האלה בפועל, אבל זה מה שהיא שידרה. פתאום צמח בה שאול. משכמו בנימין. מרדכי אומר לו להמן, אומר לו, אמן, למה אתה לא משתחווה? סבא שלך השתחווה לסבא שלי. יעקב השתחווה לסב, אמר לו, בנימין לא השתחווה. אני בנימין. מה הדו-שיח הזה אומר? צמח בו בנימין. הייתי אחד מגדולי החסידות אומר, צמח בו ארץ ישראל. צמח בו יהודי של ארץ ישראל. לא יהודי שגדל אצל לבן בגלות. צמח בו משהו אחר. צומח בה משהו אחר, בתוכה, שלה, קיים בתוכה, הוא לא יש מאין. זה היא. זה היא, פתאום צומח בה. וגם הם צומח בהם. יש תיאור, אחד התיאורים הכי מופלאים להבין מה זה מלוכה, נמצא בסיפור של דוד וגוליית. אני רוצה לומר לכם שאני למדתי את הסיפור הזה הרבה פעמים, זה סיפור מרשים, מכונן, אבל קלצתי אותו רק לפני שנה, שנתיים. הבנתי מה קרה שם, כאילו, לא הבנתי מה קרה. הבנתי, יכולתי לתאר אותו, לספר אותו, ללמד אותו, ללמד את הילדים שלי, אבל את הנקודה שאני רוצה לספר לכם עכשיו, קלצתי רק עכשיו. איך הסיפור שם הולך? רק נזכיר לכם מה שכולנו, נזכיר לנו מה שכולנו יודעים. ששני הצבאות, ישראל ופלישתים, עומדים אחד מול השני. בכל הקרבות שהיו עד אז, ישראל לא בדיוק הצליחו כל כך טוב להילחם מול הפלישתים, הם היו יותר מאומנים. היה להם נשק, לנו לא היה נשק. לא היה נשק. כשיהודי היה צריך לחדד את המחרשה שלו,
היה יורד לשדה פלישתים, החרשים, הפלישתים היו מחדדים, היהודים לא יודעים, חרבות היה מצרך נדיר. כלום. זה היה המציאות. עומדים הפלישתים, עומד הפלישתי כולו שריון קסקסים, 3 מטר גובה, גוליית, מקלל, מבזה, מי בכם, מי בא ללחם איתי? 40 יום אף אחד לא מעיז. נכון? ככה זה מתחיל. בא דוד, מביא אוכל לאחים שלו. שומע את הכללות, אומר להם, נו, מה קרה? אף אחד לא יכול לעמוד מול ה... זה, מה הדבר הזה? תשתוק, מרגיעים אותו. מרגיעים אותו בגערה, מה שנקרא. ואז, הוא הולך לשאול, ושאול מציע לו ללבוש שריון, ואומר לו, לא, תודה רבה, אני מספיק לי אבן. עכשיו אני שואל שאלת ביניים. נגיד, אני רב, בא אליי מישהו, מתגייס, אומר לי, הרב, אני מתגייס, אני החלטתי, אני לא לוקח M16. אני לוקח רוגטקה, זה מקלט של אבנים. מה אני אגיד לו? בסדר? בתור רב, מה הייתי אומר לו? מה אתה השתגעת? מי יש לך? אתה משחק עם החיים שלך? החיים שלנו? דוד אומר, אני רוצה, אבל לא רוצה את כל הכלים האלה. אבל מה הנקודה של הסיפור הזה? הנקודה היא הסוף הסיפור. אחרי שדוד מכה את גוליית וכו', קורה משהו, כתוב שהעם, עם ישראל, מיישר את הגב, וואו, קורה לו משהו, והוא מתחיל להסתער על הפלישתים. והפלישתים מיד בורחים. והם רודפים אחריהם, והם בורחים. ותתארו לכם, תצרו את האווירה, כן? איך אלה בורחים, ואלה... ומקים אותם עד גת ועד אשדוד. אז מי פה היה גיבורים בסיפור? עם ישראל, נכון? איפה הגבורה הזאת הייתה 40 יום קודם? איפה היא הייתה? הרי להרוג את גוליית זה סיפור קטן. קלעת, הרגת אותו. זה לא הספוינט. אז הרגת את גוליית, נו, שהתחיל קרב, כשעם ישראל שפוף. דוד הצליח בקרב הזה להלביש אומץ לעם ישראל. זה המלך. לוקח העם חסר ביטחון, שלא מסוגל לחלץ מתוכו גבורה, לא מסוגל לחלץ מתוכו עוצמה, כלום. אין לו, קוראים לזה היום דרייב כזה, אין לו כוח לפעול, אין אנרגיות. והוא לוקח את האבן ואומר להם, זה אבן. אם היה לך עם שריון, עם כובע, עם זה, טוב, אתה, יש לך שריון וכובע, לכן ניצחת. לנו אין. אבל הוא אומר להם, זה לא תלוי בזה בכלל. זה תלוי ברוח שלך. תלבש רוח, תנצח. ככה היה בצפת בתשח. בתשח בצפת, היהודים היו עם אבנים. לערבים היה הרבה יותר חיילים, למעלה מפי 10, ונשק פי 10 יותר, ועמדות פי 10 יותר טובות, ואימון פי 1,000 יותר טוב, וגב, שלא לדבר, כי ליהודים בצפת בכלל לא היה גב. אבל אלה עם רוח. עם הרוח הזאת הם הסתערו, אחרי 27-23 ימים, כל הערבים ברחו מצפת, עד היום לא חזרו. כי כשיש רוח, האויב שלך רואה אותם. והראשונים שראו את הרוח של עם ישראל היו הפלישתים, הם ברחו. הם הבינו, וואו, זה עם אחר, זה לא מה שהכרנו. כמו שהמן אומר, זה הסתר אחרת, לא מה שהכרתי.
זה יהודים אחרים, לא מה שהכרנו. כי לבשה אותם רוח. וכל מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל האתגרים הבאים, למה שהיה. אנו באנו כבר היה. את הגולן כבר שחררו. את האתגרים הבאים הרוחנים שלנו כלפי כעם, צריכים אתכם. צריכים אתכם שאתם תהיינה מלאות רוח, מלוכה. שהרוח הזאת תדביק אנשים אחרים. שתציף אנשים אחרים, שתיתן להם עצמות ויכולות. אז זה מדבק. מה זה מדבק? השבוע ישבתי עם אחד משרי הממשלה. ודיברתי איתו. ושאלתי אותו שאלה. שאשתי פעם שאלה אותי ונכשלתי במבחן. אשתי שאלה אותי פעם, איפה כתוב ליהודים הייתה אורה ושמחה ושון ויקר? לפני שהם ניצחו את האויבים או אחרי שהם ניצחו את האויבים? אמרתי לה, אחרי, מה זאת אומרת? היא אומרת לי, לא, לפני. אני אומר לה, טוב עלי, חלס. אני כבר קראתי את המגירה הזה 60 פעם. אחרי, לא, מה לפני? היא אומרת לי, לפני. אמרתי לה, די, תפסיקי, אין לי זמן עכשיו, אני אדבר אחר כך. אמרתי, מה הבעיה? תביא ספר ותסתכל. טוב, הלכתי להביא ספר של להראות את השהיא טועה. ו... הסתבר שהיא צדקה. זאת אומרת, ליהודים הייתה אורה ושמחה, היה לפני, לכן הם ניצחו. אז אמרתי לאותו שר, אתה רוצה לנצח? עכשיו תלבש אורה ושמחה, עכשיו, לפני. אל תחכה לקרב, מי שנכנס, לפני, מי שנכנס אדר, לפני. תהיה מלא אור, כמו רבי עקיבא בשעתו. מלא אור, נצח. דבר שפוף, לא תנצח. זו הדרך. זו הדרך. ואנחנו צריכים ללמד את עצמנו את החוכמה הזאת של אסתר, שהיא חוכמה מדהימה, שהיא מדבקת. היא מדבקת. וזה מה שצריך ללכת. אגב, זה חוכמה נשית. למה זה חוכמה נשית? כי איך קוראים למיילדת? חכמה. למה חכמה? כי איזו חכם? התכונה לראות נולד היא תכונה נשית. איך רואים את זה? הרבה הזדמנויות יש את זה, אבל... אתם מדברים שאמא באה עם התינוק מהבית חולים, היא אומרת לבעלה, תראה איזה ילד חכם, תראה איזה ילד גאון. כל אמא בריאה ככה עושה, נכון? ובעלה אומר לה, מה גאון פה? אז הוא אומר, הנה הוא עשה, אה. אז מי משקר? אף אחד. למה? כי הוא מסתכל על ההווה. והיא מסתכלת על העתיד. היא לא, היא באמת אומרת, אני אובייקטיבית, לא בגלל שאני אימא שלו, אבל תראו כמה שהוא יפה. נכון? זה בריא. היא רואה את העתיד בהווה, היא רואה אותו. היא לא מדמיינת, היא יודעת שזה נשמע לו. היא אומרת, לא, זה לא בגלל שאני אימא שלו. מבינה שזה נשמע קצת, אבל היא אומרת, אבל זה האמת, מה לעשות? תסתכלו, תראו. כי היא רואה את העתיד. זה כמו מרים, שמכינת תופים במצרים. היא חווה את העתיד. אם אתה לא חווה את העתיד, שום דבר אתה לא יכול לעשות. אפשר להקים את הבית הזה בלי לראות אותו מראש? איך בונים את הבית הזה? קודם כל רואים אותו בראש, רוצים אותו, מדמיינים אותו, חווים אותו, תואמים אותו, ואז מתכננים אותו. יוצא כזה יפה. לא תעשה את זה, לא יבנה בית. לא יבנה יישוב. לא תיבנה משפחה, לא ייבנו חיים,
לא יהיו ילדים. הכל מתחיל מזה. מהדמיון היוצר. ממש. וכשזה קיים, אז זה סוחף. זה סוחף. זהו בנות, אני סיימתי. אני רוצה לברך אתכם שתהיו כולכם מלכות. שתלבשו מלוכה. שתסחפו. שתהיה לכם עיניים רואות למרחוק. שיהיה לכם כוח. שתהיה לכם עוצמה. שתהיה לכם ברכה. שתהיה לכם אמונה. שיהיה לכם תמיד חיות. אנרגיות. יכולות. הצלחה. תביאו אור וברכה לעולם. תביאו גאולה לעולם. תביאו חיים לעולם. יהיה לכם חתנים מצוינים. ילודים מתוקים. עשייה ברוכה. וכן יהי רצון ונאמר אמן.